נגמתו של טייגר עם פאקינג ליריקה רוצחת, פותח את הפה ואז חושף לה את התחת. טייגר הוא הגוד של הראפ ונאמבר 1, כשהם נושמים אוויר זה נאמבר, אני עצרתי אותם. מעריצים לא יכולים פה בלעדיי, הייטרים רק זורקים את כל החרא עליי. אני דובר אמת, אני חושף כל רמאי וכפרה עליי, הגעתי לשמיים והם הגיעו אליי. יותר מדי שיות של ראפרים בשקל, זורק את רון נשר פה לפח כמו שקיות של זבל. מוביל את טעם מרוץ לקו סיום טוטלי, לא לעד לוי שאונס נשים בשביל המאני. עצה בלי מנהל, עקפתי בלי שום טאק, חיסלתי את המשפחה שלו ואת משפחת טאק. אני בונה טייקונים מתעשייה של חרה, אז בוא ותנסה אותי כפרה. חיפשתי את הראש שלי גם בסהרה ואכלתי שם במסעדה מספיק טונה כפרה, בסוף הוא אכל ממני את החרה. שיט, בסים חזקים כמו פלד אבל טייגר בשבילה להיט, יא. ואני קילר, נועה קירה לא כוסית כמו מדונה אבל מרגי דרוגזילה. משווה את נצ'י נצ' לב אני לאייס, רק בחלום שלו גיבור במציאות הוא מהשן אייס. הנקמה הכי טובה שלי זה לטנף, כשהם נופלים אני עולה לנהיה הכיף. לא הוביא כוחנה שבתכלס מזויף, לא אומר אדם הצבוע ולא שרק בום פאף. לא אייל גולן שהוא אונס נשים, דני אלה לי כקלו כנראה את התחתונים. לא דורל ולא לסרי, לא סטטיק, מה אכפת לי? בן אל עושה אותי אל הראפ האגדי. אני מצליח לא משנה לי מה יאמרו סביב, כי טייגר הוא הפאקינג גוד ברב והוא מגניב. איך יודעים שבאוויר אם יש פה הוריקן? לא עדן זו גולן אבל אני אמלמבר 1. אני מצליח לא משנה לי מה יאמרו סביב, כי טייגר הוא הפאקינג גוד ברב והוא מגניב. איך יודעים שבאוויר אם יש פה הוריקן? לא עדן זו גולן אבל אני אמלמבר 1. Success will be the best.